אנשים כאן, נועם גיימינג 101. ואני בבית של חבר שלי יאלי, תגידו לו שלום. יאלי! אנחנו הולכים לעשות את ה-Not Run to Left Challenge. Not to live. כן, אני אידיוט. אנחנו הולכים לחזור לכם ברגע שהסרטון יתחיל לפעול. יאללה ביי! אז היי, כן, צילמנו לסרטון, ועכשיו אנחנו הולכים להתחיל. המפסיד יחטוף כאפה ואנחנו נציין את הכאפה הזה בשידור חוזר. אוקיי, אנחנו מתחילים. רק רגע. איך אני יודע מה הולך לבוא רגע? גם אני. זה כל כך מכור. במצלמה זה נראה כמו בקבוק. באמת? תגביה. מכור. טוב, זה לא כזה מצחיק. את זה ראיתי. או, מי לא מכיר את זה? Ow. Coca-Cola glass. I wanna give a damn. חמוד. אתגר הזיקוק. בוא נעשה את זה. לא. אמא שלי על לפני באמצע, אנחנו יכולים לחזור טיפה לפני או אחרי. תתחיל. כן, אני מגביל. To talk to a customer, please press 1. Curtis, what do you think? You know I ain't allowed to think. בינתיים אף אחד לא נשבר. What the fuck, Richard? חמוד. חמודה. הכלב חמוד. אוי לא. טוב נשברתי. אז רגע. יאללה הולך לצלם ולתת לי כפה. תראו את היד שלו. חסר לך שזה חזק מדי. לא חזק. אנחנו נותנים חלש. רגע. נו. אוקיי, יש לי שיער, זה מגן עליי. טוב, אז ממשיכים. שנייה, אני אמשיך לצחוק, אז תתעלמו רגע, זה דבר מצחיק. Is it any wonder people are afraid of technology? Technology! תן מרחיב לי עם מורחק. What's this? What's your profanity? Alright, I'm sorry. מאחור הזה. זה לא כזה מצחיק. זה יותר מטריד. הייתי בורח עם האופניים במקומו. עם בלון. כן. הם מפוצצים בלון. הנה לפחות מפוצצת בלון. זה גם עושה פלאש כזה. כן, זה מגניב. נמצא מהחוט השתנתה, פשוט זה העלה לי הודעה. נמשיך. Ew.